שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26.5.2016. היום ירח בגדי על הבוקר במשושל לחירון, זמן של השלמה, זמן של ריפוי, זמן שבעיקרון הוא טוב לנו, הוא טוב לכולנו, אבל מהשעה 10 הוא שחור לאורך רוב היום עד השעה 6 בערב. בזמן הזה חשוב לא להתחיל דברים חדשים, לא לעשות דברים פעם ראשונה, אלא פשוט לדאוג לקיים ולעשות דברים באיזי, מה שנקרא. הוא נכנס לדלי ב-6 בערב במשושל למרס, מביא לנו ערב מאוד אנרגטי, ערב שבו אנחנו יכולים להיות אסרטיביים, אנחנו יכולים להיות פעלתניים, אנחנו יכולים להוציא לפועל דברים שאנחנו צריכים ורוצים להוציא לפועל, ואנחנו יכולים בהחלט להשתמש באנרגיה של הערב הזאת כדי לתכנן כל מיני פעילויות, בין אם בשביל הכיף שלנו, בין אם בשביל העבודה שלנו, מאוד מומלץ. יש גם משולש לוונוס, שעושה את זה עוד יותר נעים וכיפי, ויכול גם להשתלם לנו מבחינה כספית. משולש לווסטה שאומר כל הכבוד שלא ויתרתם, ובלילה, בלילה מאוחר, גם משולש לשמש שמביא איתו אופטימיות. אז בסך הכל, יום שיש בו ירח שחור אמנם, אבל הערב שלו הוא אנרגטי ויכול להיות מצוין. אני רק מזכיר שמה שאני מדבר עליו מדי יום הוא מזג האוויר במורמים. כפי שהחזאי אומר לכם, היום יהיה חם, היום יהיה גשום, זה לא אומר שבהכרח יהיה לכם יום רע אם יש סופת גשמים, זה לא אומר שבהכרח יהיה לכם יום טוב אם יש יום שמשי. מה שהתפקיד שלי לעשות הוא לומר לכם מהו מזג האוויר כדי שתתכוננו אליו יותר טוב, שתצאו עם קרם הגנה ומשקפי שמש או עם מעיל ומטריה מצד שני, ואז גם אם יש סופת גשמים והתכוננתם אליה יכול להיות לכם יום מצוין, וגם אם יש יום חם במיוחד ולא התכוננתם אליו יכול להיות לנו יום לא משהו. אז וזה גם מאוד תלוי איך זה נוגע במפות האישיות שלכם, של כל אחד מאיתנו. אבל בעיקרון, האספקטים שאני מדבר עליהם נותנים סוג של אנרגיה שנותנת צבע מסוים ליום הזה, ואת זה אני מעביר לכם. מה עוד יש לנו היום? נראה שזהו? אז תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.